אוקיי. אוקיי, אז מה שאני עושה, אני קודם כל אפנה לילדה הפנימית שלי כעת, ואתם מוזמנים לעשות את זה ביחד איתי. תודה, אירינה. סוף סוף אני רואה את הפנים שכותבים לי בפייסבוק, גם אורלי, גם, זה משמח אותי. אוקיי, אז כן, ערב טוב. אני אזמין את הילדה הפנימית שלי, רגע, להיות... אני שנייה הולכת לשפר משהו בעניין הקליטה, כי אני קולטת... מה יש לענייני קליטה? טוב, אז מה שאני אעשה, אני אזמין את הילדה הפנימית שלי, עכשיו, ברגע זה כל אחת מאיתנו יכולה להזמין את הילדה הפנימית שלה, להצטרף, ואנחנו רוצים להזמין את הילדה הפנימית ללמוד את כלי הניקוי שנקרא הנני אני, שזה תפילת פתיחה. אני אשתף אתכם עם התפילה הזאת, רגע, הכנתי את זה, אבל נראה לי... טוב, רגע, סליחה, רגע, שנייה. בינתיים אני אגיד לכם שהתפילה הזאת היא תפילה שאנחנו מתחילים איתה. מתחילים איתה אירועים, מתחילים איתה סמינרים, והיא כלי ניקוי מדהים, שאני מאוד מאוד אוהבת אותו. כלי ניקוי שמורנה קיבלה לפני הרבה מאוד שנים. אוקיי. אז הזמנו את הילדה הפנימית שלנו ללמוד את הכלי ניקוי שנקרא הנני אני, ובואו נגיד את זה כולנו בקול רם. ולפני זה, אז אני עכשיו, אני אומרת לילדה הפנימית שלי, אז אני מזמינה אותה עכשיו ללמוד את כלי הניקוי, הנני האני. אני מתחילה. הנני האני. אני מגיחה מן הריק אל תוך האור. הנני הנשימה שמזינה את החיים. הנני הריקות, אותו מרחב שמעבר לכל תודעה. האני העיד הכל. אני דורכת את חיצי הקשתות מעבר למים, ברצף שבין הרוח והחומר. הנני הנשימה שבאה והולכת. הרוח הסמויה שאין לראותה או לגעת בה. אותו חלקיק בריאה שלעולם לא יוגדר. הנני אני. אז הכלי ניקוי הזה הוא כלי ניקוי שאנחנו יכולים כמובן להקריא אותו כפי שעשינו כעת, וכל פעם אפשר להזמין את הילדה הפנימית גם להצטרף לכלי ניקוי, וככה החזרתיות הזאת עוזרת לילדה הפנימית שלנו ללמוד את כלי הניקוי. ולמה זה חשוב? כי על הילדה הפנימית כל הזיכרונות יושבים. כל הזיכרונות של עידנים יושבים על הילדה. ואם אין לנו שיתוף פעולה בתהליכי האופונופונו מצד הילדה הפנימית או הילד הפנימי שלנו, התהליך עצמו הוא מקרטע עד כדי לא עובד, אוקיי? אז אנחנו רוצים ממש לרתום את הילדה הפנימית לתהליך, כדי שגם אל תשכחו שיש לנו שעות בלילה שאנחנו ישנים, נכון? ובשעות שאנחנו ישנים, החלק המודע שלנו הוא נאבד, הוא לא נוכח, כן? אבל מי לעולם לא הולכת לישון? הילדה הפנימית לעולם לא הולכת לישון. היא התת מודע שלנו כל הזמן ער. ותחשבו רגע, אנחנו הולכים לישון בלילה, ובלילה אנחנו בעצם עוזבים את הילדה הפנימית באיזושהי צורה, כן? והיא נשארת עם כל הזיכרונות, שהם זיכרונות של עידנים. אז יש לנו אינטרס ללמד אותה את תהליך האופונופונו, מכיוון שדרך הלימוד הזה, אנחנו בעצם שולחים אותה בלילה למוגנת, שמורה. היא יכולה להתחיל לעבוד עם כלי הניקוי. אוקיי? יש לכם שאלות לגבי הנקודה הזאת? כי זו נקודה סופר חשובה. אוקיי. יש לנו אפשרות לגשת למקום של הזיכרונות שלנו
גם דרך השינה וגם דרך התפילה. כן, אז האופונופונו עובדת על התפילה. אבל בשינה, אם הילדה הפנימית יודעת את הכלי של האופונופונו, היא בעצמה ממשיכה את התפילות, את הניקויים בעצמם, היא עושה את זה בצורה עצמאית. ואז אנחנו 24/7 נמצאים תחת איזה סוג של הגנה כזאת, תחת סוג של מטריה כזאת של הגנה, שאנחנו כל הזמן בתהליך. יש למישהו שאלה על מה שאמרתי כרגע? או הערה או... איך אני יודעת אם היא באמת מנקה? כאילו פתוחה לזה? איך אני יודעת אם כן. הילדה הפנימית איתי באמת? אז קודם כל רק שתדעי עדי, בסמינר של האופונופונו אנחנו מקדישים הרבה מאוד זמן לכל הסיפור הזה של העבודה שלנו עם הילדה הפנימית, אבל אז כאילו אני לא יכולה לתת לך את כל ההרחבה כרגע, אבל בגדול זה לא תהליך קצר. זה לא משהו קצר, זה משהו שלוקח זמן. זה יכול לקחת הרבה מאוד זמן, כי תחשבו רגע שהילדה הפנימית שלנו, מי יתייחס אליה? מתי התחלנו להתייחס אליה, כן? הרי רוב החיים רובנו לא התייחסנו לילדה הפנימית שלנו. אני לא מדברת על חיים קודמים, אם אתם מאמינים בקונספט הזה, כן? עידנים של הזנחה, מה שנקרא. אז מה אתם חושבים, שאנחנו פונים אליה ומיד תעשה לנו, וואי, איזה יופי שאת חושבת עליי. לא כל כך מהר. היא לא כל כך מהר תסכים לשתף פעולה, ולכן זה מבקש תשומת לב והתמדה באופן יומיומי. עוד פעם, מצד אחד האופונופונו זה כלי שהמטרה שלו זה לקרב אותנו באופן סיסטמטי למצב שאנחנו חיים בהרמוניה עם עצמנו, עם כל החלקים שבתוכנו, ומן הסתם גם עם כל העולם שאנחנו חווים. מערכות יחסים נכונות, בריאות שלמה, מקורות הכנסה נוחים לנו, הכל, זאת אומרת, המקום המגורים שלנו, כל האספקטים של החיים שלנו, התהליך של האופונופונו, תהליכי הניקוי האלה, הם נבנים בצורה הדרגתית, אנחנו מאפשרים לפרימה, דרך התפילות, דרך הניקויים, לפרימה של כל מה שיושב בתת מודע, כדי שהשראה תוכל להיכנס, ואז אנחנו ננוע במרחב מתוך מקום חדש, ולא נשחזר את הזיכרונות שלנו. אז אם אני אסיים רגע את הענייני העני, את התפילה שלנו, אני רוצה להגיד לכם שכאן, למה אני כל כך אוהבת את הכלי ניקוי הזה, שהוא דרך אגב נמצא באתר הישראלי, אוקיי? הוא נמצא כאן בתפריט מצד שמאל כאן, הנני אני. זה מכיוון שהמילים עצמם, הם מזכירים לי מי אני באמת. וכל העניין בתהליך של האופונופונו, כן, אני מגיחה מן הריק אל תוכו, אוקיי? הנני הנשימה שמזינה את החיים. למה זה חשוב? כי כשאנחנו, הסבל שלנו מתחיל, הפלונטר שלנו מתחיל ומתמשך, שאנחנו לא יודעים מי שאנחנו באמת. אנחנו חושבים שמי שאנחנו זה הזיכרונות שלנו. אז זאת אומרת שאם אני נגיד נמצאת בריב עם אמא שלי, שזה מוגדר כמצב של בעיה, כן, יש כאן בעיה, אז בעצם הריב הזה הוא בעצם מסתיר את העובדה שאני מגיחה מן הריק אל תוך האור. מה שאני רואה זה רק הריב, אני נמצאת בתוך הריב. אמא שלי רבה איתי, אני רבה איתה, אנחנו כאילו בוויכוח, כן, אנחנו באינטראקציה לא נעימה. בעוד שמה שרב זה הזיכרונות שרבים עם עצמם. זה מעדד לכם? אתם מתחברים למה שאני אומרת כרגע? כל מה שאנחנו רוצים בעצם, עכשיו אני בדיוק מתרגמת איזה ספר כאילו מגישה אחרת, אבל זה כל כך נוגע, הדברים תמיד האמת, תמיד מתחברת. הוא אומר שם את המשפט המדהים הזה של איך אנחנו מביאים אהבה למקום חסר אהבה. זאת אומנות. אומנות, ללמוד את האומנות של להביא אהבה למקומות שאין בהם אהבה. אז תהליך האופונופונו, זהות העצמי דרך האופונופונו, זה תהליך שמביא אהבה
זה לתוך מקום שהוא חסר אהבה. זה בדיוק זה, אוקיי? כל הענייני אני, זה הכל בעצם כלי הניקוי, הם מילים נרדפות לאהבה, אפשר לומר, כן? והכלי ניקוי הם בעצם הדרך שלנו לבקש את הניקוי הזה, לבקש את הניקוי הזה שכרגע יש לנו פלונטר בחיים, יש לנו איזושהי בעיה, נגיד יש לנו בעיה בריאותית. עזבו, יש עכשיו מלחמה בישראל, בואו נלך ישר על המלחמה, אוקיי? יש מלחמה. אנחנו רואים בטלוויזיה, רואים בעיתונים, שומעים מאנשים, נכנסים לפייסבוק, רואים את כל הפוסטים, בטח זה מציף בנו דברים, זה יכול לטלטל אותנו מאוד, אתם מטולטלים ממה שקרה בשבוע וחצי האחרונים? זוועות עולם, כאילו, אין דברים כאלה, כאילו, מה שקורה עכשיו. נכון? אבל זה שאנחנו רואים וצופים בכל הדבר הזה, זה אומר, ואולי לחלקנו זה לא נגע ישירות בנו, לי למשל, אף מישהו מהמשפחה שלי לא נפגע ישירות כביכול, כן? אבל אני רואה את זה מול העיניים, אני מרגישה את זה בתוכי, זאת אומרת שאני חלק מהעניין, אני לא, כן? כי בעצם תכלס כולנו באים מן הריק, כן, מה זה התפילה הזאת? אני מגיחה מן הריק אל תוך האור, זאת אומרת, אבל כולנו כאן, זה לא רק אני, עדי מגיחה מן הריק אל תוך האור, ואורלי, ואמנון, וכולכם מגיחים מן הריק, זאת אומרת, אנחנו הריק, אנחנו המקום שאין בו מידע, ידע, כפי שאנחנו נוטים לחשוב עליו. וזאת אומרת שכולנו באים מאותו מקור, אז איך אני לא אהיה מטולטלת אם כולנו באים מאותו מקור? כי במות הכי עמוקה אנחנו כולנו מופעלים אחד מהשני. אוקיי, אז אני מתבוננת בפוסטים האלה, ואני רואה את כל הדברים האלה, ואיך אני מנקה עם זה? מה אני עושה עם כל הדבר הזה? איך אני עובדת עם זה? איך אני עובדת עם זה? אוקיי, אז בגלל שאני חלק מהבעיה, חלק מהזיכרון, כי זה מופיע לי מול העיניים, אני לא יכולה לנתק את עצמי מהסיטואציה. גם אם אני נוסעת לפורטוגל, אני עדיין, או לאוסטרליה, או לכל מיני מקומות בעולם, כי אני לא רוצה להישאר בארץ, עדיין אני חלק מהעניין, אני לא, זה עדיין הולך איתי כל הדבר, כל ההפעלה הזאת. אז למישהו מכם יש רעיון מה עושים, איך עובדים עם זה? כן, נראה, אבל לא שומעים אותך, למה לא שומעים אותך? עכשיו כן, יותר. עושים ניקוי. עושים ניקוי. איך את עושה ניקוי? כל מיני אמצעים, כל מיני כלים. כלי ניקוי. אני מבינה שמה שמנהל אותנו זה הזיכרונות ולא השראה. ויש עוד פתגם מאוד מצוין שאני פשוט למדתי מגולה, בכל הסטרימים שלה וההרצאות, שהזיכרון מסוים הוצף בדיוק בשביל שאנחנו נשחרר אותו. נכון, נכון. זאת אומרת שאין טעות בטיימינג של המאורעות. זה שעכשיו יש מלחמה, תכלס בינלאומית, שמתרחשת, אוקיי? זה בטיימינג מושלם. עכשיו אנחנו יכולים באמת לפעול משני מקומות. אנחנו יכולים או להמשיך את הזיכרון הזה, ולהגיב מתוך זיכרון, אוקיי? או אנחנו חווינו שנאה, או חווינו אלימות, ונגיב בשנאה ובאלימות. כן, מה שנקרא עין תחת עין. אתם מכירים את המשפט הזה? מישהי אמרה לי לפני כמה ימים, עין תחת עין עושה אותנו עיוורים. ממש ככה. פחד, ייאוש. כן, גם. כל הטווח רגשות. נכון, הכל יכול לעלות שם. אבל
העניין הזה שאנחנו מגיבים מתוך אותו זיכרון, שומר אותנו במקום הזה של אין חדש תחת השמש. אוקיי, הכל אותו דבר, חוזר על עצמו, וזה מה שימשיך לקרות. שום דבר לא יתחדש. אם אנחנו אבל בוחרים רגע להסכים, להבין שאנחנו חלק מהעניין, ושיש בתוכנו דברים שאנחנו לא יודעים, אבל אנחנו יכולים לבקש עליהם ניקוי, כפי שאירינה אמרה. אוקיי? כדי שהחלק שלי בעניין ישתחרר. אז אני לוקחת אחריות על מה שזה מעלה בי. על הכעס שזה העלה בי. על החרדות שעולות. על הייאוש. על השנאה. על הרצון לנקום. וכמובן יש עוד המון פחדים, פחדים שחבל על הזמן, שלי יקרה את מה שקרה להם. אנחנו יכולים להריץ סרטים בראש שלנו, כן, על כל הדבר הזה, אוקיי? אז כל הדבר הזה, זה בעצם השדה עבודה שלי. וכאן אני יכולה לצאת מהמקום הקורבני הזה, כן, כי כשאני עובדת בתגובתיות, אני נכנסת למקום קורבני, שאני חסרת אונים. תוקפים אותי, תוקפים את עמי, אין מה לעשות. זה גדול ממני הדבר הזה, גדול ממני. זה מצב של קורבן. ואני חושבת שזה אחד הדברים שאני הכי אהבתי כשהכרתי את האופונופונו. אמרתי, יאללה, אני יוצאת ממצב הקורבני של החוסר יכולת לעשות משהו. ואני לוקחת אחריות. ואיך אני לוקחת אחריות? בזה שאני מבקשת ניקוי על מה שקיים בי, שהביא לי את החוויה שאני רואה כרגע. אני לא יודעת למה זה ומה קיים בי, ואני גם לא צריכה לדעת. אז אני יכולה לעבוד עם הכלי הזה של הנני אני, למשל. אוקיי? אני יכולה להגיד אותו כמו מנטרה גם. אם אני לא רוצה לקרוא את הכל, את כל המשפטים, אני יכולה להגיד הנני אני, הנני אני, הנני אני, הנני אני. כן? חלקכם בטח מכירים את 4 המשפטים שדוקטור יולן סוג של עשה להם תקציר מהתפילות הארוכות של מורנה. אפשר לעבוד כמובן גם איתם, אבל תדעו לכם שבאופונופונו, זהות עצמית באופונופונו, יש המון כלים. ו4 המשפטים הם ממש מדהימים, אבל הם ממש לא העיקר. כאילו. זה רק סוג של... כי למה? כי וואלה, אנחנו כל יום לא לובשים את אותם בגדים. רוצים לגוון גם. לפעמים יש כלי ניקוי שמתאימים יותר למשהו אחד מלמשהו אחר. אוקיי, והילדה הפנימית היא גם מציעה לנו כל מיני כלי ניקוי, דרך אגב. כשאנחנו מתחילים לעבוד איתה, אז היא מתחילה להציע כל מיני כלי ניקוי. אוקיי, יש לכם שאלות לגבי הנני האני, שאני עובר לכלי הבא, או משהו אחר שאתם רוצים לומר? אז מתי את משתמשת בעצם בהנני אני? מה... איזשהו כלל אצבע כזה מתי? כל ערב, כל בוקר? כאילו מה... כל יום. אני משתמשת בהנני אני כל יום. וכן, הנני אני, זה בוא נאמר, זה בגלל שהיא תפילת פתיחה והיא פותחת דברים, אז אני עובדת איתה די הרבה, בכלל, אולי בגלל המילים של התפילה הזאת, אני אוהבת להגיד אותה, כי היא תמיד מחזירה אותי למהות האמיתית שלי, באנרגיה, את מבינה? היא מחזירה אותי לשורש שלי, ואז הרבה דברים בעצם, כאילו זה נותן איזה מין, זה מעצים כזה, זה מעצים אותי לפחות אל מול הזיכרונות, מבינה? שאני אומרת את המשפטים. זה כאילו מזקק משהו. כן, כן. כשאני גם אומרת את התפילה עצמה, אז אני גם אומרת אותה עם המון, מבחינתי זאת האמת המוחלטת. אז את עושה, לפני השינה את אומרת אותה? גם לפעמים, כן. בדרך כלל הרבה בבוקר גם, כן, זה תלוי. אני יכולה להגיד אותה גם באמצע נסיעה, בגלל שדעת את התפילה בעל פה, אני אומרת אותה פשוט. באמצע נסיעה באוטו. באוטו בכלל אני אוהבת לנקות הרבה, כן. כי אנחנו נוסעים במצב עם הרבה זיכרונות שנוסעים לידינו,
אוטו זה דרך, זה מסע מעניין, נסיעה ברכבים והופונופונו. אבל את צריכה פשוט לתת לדבר, כשאת עובדת עם כלי הניקוי, הם פשוט מתחילים להתגלות בפנייך, את מבינה? כאילו, הם מתגלים בפנייך גם ברמה של הטיימינג. הילדה הפנימית גם כזה, אוקיי. עכשיו, אפשר לעבוד כמובן עם התודה, תודה, תודה, אותו דבר, תודה, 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 אבל נגיד, אוקיי, בוא נגיע למצב שנגיד, אוקיי, יש איזה, יש הזקה. זה משהו שקורה עכשיו להרבה מאיתנו, וזה מציף בנו פחד נורא חזק. אז מה שעולה לי ישר, נגיד, זה תודה. נגיד, ברגע שאני שומעת, אני מרגישה את הפחד, אני בוחרת בניקוי, מיד, בלי בכלל עניינים, אני לא רוצה להישאב לתוך הפחד, ואני בוחרת לנקות, ואני אומרת תודה, תודה בלב כזה, תודה, תודה, תודה. ואני יכולה גם להגיד, תוך כדי התודה הזאת, אני יכולה להגיד בפרי סטייל, וואי, אני לא יודעת מה, איזה כלי להשתמש עכשיו, להתמודד עם החרדה שעולה בי עכשיו. תודה, תודה, תודה. אפשר לקבל עזרה? אפשר לקבל הנחיה לאיזה כלי ניקוי. עכשיו, את מכירה כל מיני כלי ניקוי, אז, ואת ממשיכה עם מה שאת מכירה, מתישהו פתאום את מקבלת השראה על הדבר הבא. עוד פעם, בסמינרים את מקבלת המון המון כלי ניקוי, ואת מקבלת את החניכה השלמה לילדה הפנימית, אבל במסגרת השיחה הזאת, אז אני נותנת לכם ככה נקודות של עבודה שאפשר להתחיל איתם. בוא נאמר ככה. להתחיל איתם, להמשיך איתם. כן. כן, ורד, את רוצה לשאול משהו? כן, סליחה, לא הפעלתי את זה. כן, זה אני בסדר. רציתי להגיד, פעם הייתי באיזשהו סמינר באמת של האופונופונו לפני שנים, ובאמת קיבלתי הרבה כלים. כן, אני חייבת להודות שאני נותרתי עם 4 משפטים, כן. שכאילו משהו בפשטות שלהם, דווקא כאילו בחוויה שלי, כאילו זו האמת. זה הפשטות שלהם, כאילו שבאמת כאילו האמת היא מאוד פשוטה. ואני זוכרת, אולי גם באיזשהו ספר קראתי, שכאילו מספיק גם רק להגיד אותם, אפילו כאילו בלי הרבה כוונה, אבל אני גם מרגישה שכאילו הכוונה היא גם משמעותית, זאת אומרת, כאילו להתחבר כן לכוונה, זה אפילו הופך אותם ליותר משמעותיים, ולפעמים כשקשה לי כאילו להתחבר לעבודה הזאת, אז אני משתמשת, אולי, אני לא יודעת מי הכין את הסרטוני וידאו האלה, אבל יש ביוטיוב, פשוט סרטונים שאני שומעת שם אני קוראת לזה מנטרה הזאת, היא פשוט חוזרת על עצמה שוב ושוב ושוב, יש בעברית, וזה גם עוזר, כאילו זה מכניס אותי לאיזשהו הלך רוח, כאילו, ולפעמים אני גם אומרת את זה בלב תוך כדי, ולפעמים רק מקשיבה לזה, וזה גם מאוד, מאוד כאילו עוזר רגע כאילו להוציא את עצמך, כמו שאת אומרת, מהרגשות הקשים, ומתוך החוויה כאילו ולעבור לאיזשהו מקום אחר שמתבונן במה שקורה ומבקש סליחה על מה שקורה ומבין שכאילו שבעצם החוץ זה איזושהי השתקפות של משהו מבפנים שאני לא יודעת מהו. אז קודם כל אני מסכימה איתך שיש להם המון עוצמה על 4 המשפטים והפשטות שלהם בהחלט לוקחת. עם זאת, בגלל שאני יודעת גם וגם, אז אני יכולה להעיד שבשנים הראשונות שעבדתי עם 4 המשפטים והם היו מקסימים בעיניי, ואז בעצם שלמדתי את היסודות של האופונופונו בשלמותם, אוקיי? הבנתי את ההבדל, אוקיי? 4 המשפטים, ולא בשביל להוריד לכם את המורל בעניין הזה, בסדר? 4 המשפטים הם נפלאים, ותמשיכו לעבוד איתם באהבה, אני ממש ממליצה, כאילו אין עניין. אבל עדיין, אני חייבת כאילו לדייק כאילו במקום הזה, ש4 המשפטים הם בעצם קפסולות של כלי ניקוי המרכזי של זהות העצמית דרך האופונופונו, שניתן על ידי מורנה, והוא נלמד אך ורק בסמינרים. ועד שאנחנו לא לומדים את הכלי הזה, אני אומרת לך כאילו, ורד, עד שאת לא לומדת את הכלי הזה, את פשוט לא מבינה מה ההבדל בין מטוס סילון למרצדס. את פשוט לא מבינה את זה. כי ברמה האנרגטית, 4 המשפטים הם התקציר של הדבר הארוך. קוראים לזה long form, אוקיי? הווריאציה הארוכה. והווריאציה הארוכה הזאת, ורד, היא הווריאציה שבעצם הכי הרמונית לילדה הפנימית ברמת הלימוד. זה מה שמורנה הביאה לעולם, את מבינה? כי האופונופונו בעבר, כשהוא נלמד,
אני לא יודעת אם אתם יודעים את זה, אבל האופונופונו עד 1982, שמורנה הביאה את החידוש, הוא נלמד אחרת לגמרי. בשביל ליצור ריפוי באיזשהו ריב, באיזשהו קונפליקט, הם היו מביאים את השמן, את הקהונה, כן, מהוואי, כאילו זה הכהנים שלהם, השמנים. הוא היה המגשר או המגשרת, והיו צריכים להביא את האנשים שאנשי המריבה, כולל המשפחות שלהם, קרוביהם ודורותיהם שאינם בחיים, היו מזמנים אותם אנרגטית, היו שמים את כולם במרחב אחד, ולא היו יוצאים מהמרחב הזה עד שהם לא היו פותרים את הבעיה. אוקיי? מורנה הביאה את החידוש הזה לעולם ב-1982, היא אמרה, בגלל שאנשים התחילו לגור בכל מיני מקומות אחרים, לא באותו כפר כולם ביחד, הם היו גרים מרוחק, אי אפשר היה כבר לעשות את התהליכים המאוד אינטנסיביים האלה. זה דרש שינוי, וכל התהליך הפך להיות תהליך פנימי, שהוא נעשה בתוכנו, עם החלקים שלנו, ועם החלקים שקיימים בתוכנו, שהם נקראים המשפחה הפנימית. כתבתי על זה פוסטים בתוך הקבוצה שלנו, אז אתם רוצים לקרוא על זה, על מה זאת המשפחה הפנימית, גם רואים אותה כאן בתמונה שלי, כן, האבא עם הילד כאחד, והבורא האלוהי. כן, זה המשפחה הפנימית, החלקים בתוכנו, והתהליך של הפונופונו זה העבודה בין כל החלקים האלה בתוכנו, כאשר יש איזון בין כל החלקים האלה בתוכנו, יש תיקון. הפונופונו, פירוש המילה זה תיקון. עכשיו, מורנה הביאה כלים מאוד מסוימים, אוקיי? וזאת זהות העצמי דרך הפונופונו. דוקטור יולן עשה קיצור לתהליך הארוך, אבל זה לא בא במקום התהליך הארוך, אוקיי? הילדה הפנימית היא בעצם לומדת באופן הכי מדויק עבורה, הכי מאזן עבורה, דרך התהליך הארוך. ורק אחר כך התהליך הקצר, שכביכול חלקכם אולי מתרגלים אותו כבר הרבה זמן, הופך להיות הרבה יותר מובן. אוקיי, זה כאילו, אני אומרת לכם את זה עכשיו כזה בזה, אבל כל אחד מאיתנו עובד את מה שהוא עובד, וזה בסדר. זה בסדר גמור. הקריאה ללמוד את הלונג פורם היא קריאה פנימית, והיא קוראת לכל אחד בזמנה, ויכול להיות שאף פעם לא, וזה בסדר גם. בואו נעבור לכלי ניקוי נוסף, בסדר? אפשר להגיד משהו? כן. בתור אחד שמתרגל את זה כבר לא מעט זמן, אם אני יכול ככה, את מה שאת אומרת, כזה, מה שמעדד לי, שבעצם התהליך האופונופון שלומדים בסמינר, אם יש לנו למשל, אם נגיד אנחנו מדברים פה על צינור, שהצינור הוא אצל רובנו סתום. תהליך ב-12 שלבים עושה את העבודה של ניקוי, אבל למידה של הסמינר היא בעצם מה שנקרא מעבירה חוטר, או איזשהו ניקוי, פותח בעצם את השערים על מנת שהאופונופונו, מה שנקרא, יחלחל לפנימה. וזה עניין של זמן, וזה עניין של תרגול, וזה עניין של התמדה, אבל ה-12 שלבים הוא בעצם עושה איזה חוטר, שאז שאנחנו רואים את התודה, בעצם התודה, מה שנקרא, מחלחלת פנימה. ואני בתור אחד שעשה לא מעט סמינרים, אני חושב שכל בן אנוש שרוצה להיכנס לניקוי צריך לעבור את הסמינר הזה, אני אומר את זה באהבה, ואני ממליץ, וזהו, זה מדהים. זה לא פשוט, וזה התמדה, אבל זה צלילה עמוקה למקום. תודה. תודה, אמנון. טוב, יש לנו כלי נוסף שהוא פתוח לקהל הרחב שקוראים לו סיר תופח או מטפיח. באנגלית פאפי פאט זה נקרא, פאפי פאט. אוקיי? הפאפי פאט זה סיר מטפיח שהוא בעצם, דמיינו כזה זה כמו איזה מין משהו עגול כזה, שהוא נפתח ככה, כמו איזה משפך כזה. תראו את הידיים שלי, אני עושה ככה ועגול, אוקיי? ואנחנו רוצים להכניס את כל, לצורך העניין, נגיד, עכשיו עם המלחמה שיש לנו, וכל הרגש שיש לנו,
בתוך הדבר הזה, ואולי יש לנו גם קרובי משפחה שמעורבים, וחברים וכל הנשמות שמעורבות בעניין. אנחנו יכולים להכניס את כל הנושאים שאנחנו רוצים שיעברו ניקוי לתוך הסיר המטפיח הזה. אז בואו נעשה את זה עכשיו, בדמיון, כאילו במחשבה, בדמיון, עם מה שיש לכם, תדמיינו שאתם מכניסים לתוך הסיר המטפיח הזה את עצמכם, את משפחתכם, קרוביכם ודורותיכם, אתם יכולים לשים גם. את כל מדינת ישראל, ואפשר להכניס גם את כל תושבי עזה. אפשר להכניס גם עוד מדינות אם אתם רוצים להכניס. אפשר להכניס את הבית שלנו, מה שאתם רוצים תכניסו, אוקיי? אפשר להכניס גם את כל השרים של הממשלה, זה גם טוב. להכניס שם לתוך הסיר מטפיח, בסדר? ובעצם הסיר המטפיח, אנחנו סוגרים אותו, והסיר עצמו מתחיל לעשות את עבודת הניקוי. עבודתנו הסתיימה, אוקיי? אני מכניסה את הכל לתוך סיר המטפיח, וזהו. ואני יכולה מנטלית להגיד סיר מטפיח, פאפי פוט. סיר מטפיח, סיר מטפיח, סיר מטפיח, סיר מטפיח, אני יכולה. אוקיי? זה הופך לחול מוזהב שם בפנים. שנייה כזה של חול מוזהב שזה הופך להיות. אז מנטלית אנחנו יכולים להגיד סיר מטפיח, סיר מטפיח. זה כלי חזק. עכשיו, אני שכחתי להגיד לכם שמאוד טוב גם להגיד לילדה הפנימית, בואי נלמד את הכלי סיר מטפיח. אז אפשר להגיד לה, בואי תלמדי איתנו את הכלי הזה, והנה אנחנו נשים עכשיו את כל הדברים בתוך הסיר, ונסגור אותו, וניתן לה לכל מה שיש בתוך הסיר לעבור את הניקוי. יש לכם שאלות לגבי הכלי ניקוי הזה? אין גבול למה שאתם יכולים לשים בפנים, בסדר? אתם יכולים לשים הרבה מאוד דברים בתוך הסיר ניקוי הזה, בתוך הסיר המטפיח. תראו מה זה, החתולה שלי באה לשבת לידי עכשיו. אני לא הייתי מציינת את זה אם היא לא הייתה יציאה, החתולה הזאת, אז זה פשוט קרבה כזה. גם רוצה להיכנס לסיר המטפיח? בעיה, אני אכניס אותך. אפשר להכניס בעלי חיים, אפילו מומלץ להכניס אותם גם, בסדר? הם עוברים ככה ניקוי והם בכלל לא אוהבים את האופונופונו. אוקיי, יש כלי ניקוי נוסף שאפשר, ואולי, כן, זה אחד לפני האחרון, זה נקרא, היא אמרה לנו אז פרפרקשט, אבל אני לא רוצה פרפרקשט, זה נייר, אם אתם לוקחים נייר, ואתם מקפלים אותו, כשאתם פוצצים, זה נראה כמו אקורדיון, אתם מכירים את הקיפול הזה? שכאילו, קצת לצד אחד, ואז לצד שני, ואז צד אחד, ואז צד שני, ואז צד אחד, צד שני, כמו אקורדיון כזה. בסדר? והנייר עצמו הוא בצבעי קשת. אוקיי? זה כמו גליל, זה כן, אוקיי. זאת אומרת שאפשר לפתוח אותו. הוא מקובץ, אפשר פתאום לפתוח אותו. ולעטוף איתו מצבים. נגיד אם יש לי איזשהו עניינים בגוף, או
או דברים גדולים כמו מדינת ישראל, אני יכולה לעטוף את מדינת ישראל בצבעי הקשת הזאת, כאילו באקורד, שכחתי את השם של זה, את זוכרת אירינה את השם של הכלי הזה? בטח. תגידי זה לי. זה נייר קשת כנראה, ברוסית אני יודעת בדיוק, נייר צבעי קשת, ככה זה נקרא? נייר צבעי קשת. משהו, כן, משהו אני יכולה כזה. להגיד אם מישהו מבין פה, יש פה מישהו, רדוז'ניה בומגה. זה נייר בצבעי קשת, אבל הנייר עצמו הוא מקופל, אוקיי? כן. הוא מקופל, הוא לא ישר, בסדר? ואז הוא נפתח כמו אקורדיון כזה, ואנחנו יכולים לעטוף כל מיני דברים איתו. אז אתם יכולים עכשיו לעבוד עם הכלי ניקוי הזה, אם אתם רוצים לעטוף את עצמכם, את משפחותיכם, נייר מקופל בצבעי קשת, תודה רבה כרמלה, נייר מקופל בצבעי קשת, זה. אז אני יכולה מנטלית להגיד נייר מקופל בצבעי קשת, נייר מקופל בצבעי קשת, והנייר עצמו יעשה את העבודה, אבל בתכלס אני יכולה גם ממש לראות את עצמי עושה את זה. אוקיי, אז אתם יכולים לעטוף את הבית, כאילו להגיד, אני מניחה על הבית נייר מקופל בצבעי קשת. אוקיי? אני מניחה על עצמי, על משפחתי קרוביי ואבות אבותיי, נייר מקופל בצבעי קשת. אני מניחה על כל החטופים של עזה, נייר מקופל בצבעי קשת. ואני מכניסה אותם גם לסיר תופח. את כל החטופים. ואת משפחותיהם קרוביהם ודורותיהם. אני יכולה לעשות את העבודה הזאת גם ככה. זה זמן עכשיו באמת לערבות הדדית מאוד חזקה. בכלל, אופונופונו, זהות עצמי דרך אופונופונו, היא בעצם עובדת כאשר התפילה שלי היא לא רק למעני האגוצנטרית. זה לא רק עבורי. אני מנקה את הזיכרונות שיש לי לגבי המלחמה כרגע מול עזה וחמאס. אני מנקה את הזיכרונות האלה, אבל בצורה מסוימת אני גם כוללת, אבל ברגע שאני לוקחת אחריות על מה שקיים בי, אני גם כוללת את החמאס ואת עזה. כי ברגע שאני מנקה את הזיכרונות בתוכי, אז גם זה מתנקה מהם, לא רק ממני. אתם מבינים את העניין הזה של הערבות ההדדית כאן, שהתפילה היא לוקחת בחשבון לא רק אותי, היא לוקחת בחשבון, בגלל זה בסיר תופח, לצורך העניין, אני אכניס לא רק את עצמי, אלא גם את משפחתי קרוביי ואבות אבותיי, ואני אכניס גם את העזתים, ואני אכניס גם את משפחות החטופים, ואת החטופים, ומשפחותיהם קרוביהם ודורותיהם. אני אכניס מי שאני אכניס, כדי שהתפילה הזו, כדי שהבקשה לניקוי, היא תהיה טובתי, אבל היא תהיה גם לטובת כל הכלל. כן, הבורא אוהב לעזור, הבורא נענה תמיד לבקשות הניקויים, שיש עוד שנהנים מהניקויים. בסדר? זה כאילו מעדד לכם, אתם מתחברים לדבר הזה? כן, אבל אם יש לי שאלה, כן? כן. אם אני בעצם משקפת, בתוכי יש שיקוף של העולם, אוקיי? שכל מה שקורה, כאילו, אני לא בדיוק של כל מה שקורה, כי... לא בדיוק של כל מה שקורה. אבל בואי, תמשיכי לשאלה, אני תכף אדבר על זה. אז אני אומרת, אם כבר אני מכניסה את עצמי, אז אני מכניסה בעצם את כל הבעיה, לא? כן, אבל כשאת גם מציינת את השמות של האנשים האחרים בתוך הסיפור הזה, אז בעצם הסוג של, זה כמו למשוך את החוטים, את יודעת, יש לנו כבלים, חבלי עק כזה נקרא. זה חבלים שמחברים אותנו לכל אותם גופים.
וכשאת אומרת את השמות שלהם, בנוסף, את בעצם סוג של עושה את התפילה בשמך על הזיכרונות שלך, בהקשר שלך אליהם. הבנתי. את הופכת את זה לספציפי, למה? עשו פעם ניסוי, וגילו שבשנייה את מודעת ל-15 יחידות של מידע, זה נקרא bits of information, כאילו יחידות מידע, 15 יחידות מידע, ובאותה שנייה 11 מיליון יחידות מידע מתרחשות שאת לא יודעת מה קורה שם בכלל. קיצר, את לא יודעת כלום. כן. את לא יודעת כלום, אבל את כן יודעת שכשאת נגיד רואה סיטואציה כמו המלחמה נגיד בישראל עכשיו, אז איך אנחנו מנקים? אנחנו לא יודעים בעצם מה יש בנו. כאילו מבחינתנו הוא לא קשור אלינו באיזשהו מקום. מה זה דבר הזה? אוקיי? אבל הזיכרונות הקולקטיביים שם, יש לנו חלק. ברור לי. כן, לגמרי. אז בגלל זה אנחנו לא יודעים, ולכן אנחנו מבקשים ניקוי על הזיכרון הקולקטיבי הזה שנמצא בתוכנו. אני גם אומרת שכל הסלוטרין שהיה שם, זה זיכרון קולקטיבי מהשואה גם, שזה דברים שחוזרים על עצמם כל הזמן. יכול להיות, אני לא יודעת. אני גם לא, אני הייתי גם, את יודעת, אנחנו לא באמת יודעים מה נובע ממה, אנחנו לא יודעים, אנחנו חושבים רק שאנחנו יודעים. אבל אנחנו, על פי רוב, בגלל שזה עידנים של זיכרונות, אז השואה 1940 וקצת, כן, יחסית חדש. זה מה שנקרא, זה זעיר אנפין, אוקיי? את לא יודעת עדיין מאיפה כל הדבר, אז באמת את לא יכולה לדעת, זה כאילו, זה ממש, יש לזה... לא, אני אומרת שיכול להיות שהזיכרון שהוא יותר מודע, זאת הכוונה. יכול להיות, אבל אנחנו רוצים להגיע לשורש העניין, אנחנו לא רוצים להישאר על פני השטח, ושורש העניין זה דרך הניקוי, הכלי ניקוי עצמו, הוא נגיד, את אומרת הנני אני, או נייר מקופל בצבעי קשת, או את עושה סיר תופח, את אומרת סיר תופח, זה נותן פקודה לילדה הפנימית שלנו לאסוף את כל הזיכרונות שקשורים לעניין. אוקיי. והיא יודעת, כי היא יודעת בחדרי חדרים מה נמצא, היא יודעת מאיזה עידן זה מגיע, והיא אוספת את הכל ומעלה את זה למודעות העל שלנו, שזה נחשב האבא, זה מוגדר כאבא במשפחה הפנימית שלנו. אז האבא הזה הוא ממיין את כל האינפורמציה הזאת, ואז הוא מגיש את זה לתבונה אלוהית, בבקשה לניקוי, אוקיי? לניקוי, ואז אנחנו מקבלים את אנרגיית המאנה שיורדת, יש תהליך שקורה במהלך הניקוי, שהוא קורה כל פעם שאת אומרת, הנני אני, כל פעם שאת אומרת תודה, כל פעם שאת אומרת, אני מצטערת, כן? ואני אוהבת אותך, והיום למדנו את סיר התופח, סיר תופח, סיר תופח, כל שאת אומרת את זה, יש תהליך שקורה אנרגטי, שהוא כל הזמן אוסף את הזיכרונות עוד ועוד ועוד שקשורים לאותו נושא, וזה עולה לתבונה אלוהית בבקשה לניקוי, דרך איזשהו מסלול שנעשה בתוך המשפחה הפנימית שלנו. ובאיזשהו מקום, בעצם הניקוי הוא הרי זה כמו איזה מין מסע לתוך עולמנו הפנימי, לרבדים הפנימיים שלנו, וככל שזה מוזן ויושב ומתחיל להיות בהרמוניה בין כל החלקים, שבמיוחד את יכולה להבין שהחלקים הכי מאותגרים בתוך כל המשפחה הזאת, זה המודע שלנו, שזה נחשב האימא, נקראת האימא, והתת מודע, שזה הילדה הפנימית או הילד הפנימית. זה שני החלקים שכאשר אנחנו נמצאים בזיכרון, כשאנחנו נמצאים בתוך זיכרון, הם מנותקים מהאבא ומהתבונה האלוהית. זה חלקים שהם מתנתקים מתמיכה. עד שהאימא לא לוקחת אחריות, מוכנה לקחת אחריות. וזה ממש, אז אלה שני החלקים שצריכים הכי הרבה, אפשר לומר אולי תשומת לב. כן. תודה. באהבה, ממש. בבקשה להוסיף משהו אם אפשר, כן. גם לשאול. כן.
מזה שאני שמעתי מלא סטרימים עם קמאלי וגולה, אנחנו גם כשאנחנו מנקים, אנחנו לא יכולים לדרוש שינקו משהו מסוים שאנחנו אוהבים ולא רוצים שאוהבים. אנחנו רק שולחים בקשה, ואנחנו גם לא יודעים מה התוצאה שתהיה, וגם אנחנו לא יודעים מה בדיוק אנחנו צריכים לנקות, ואנחנו לא אמורים לדעת גם את זה. נכון. כי זה... לגמרי. כי זה כמו שדוקטור הולן, הוא ניקה את הבית חולים, הוא ניקה את עצמו, וזה נמחק ממנו, וזה נמחק מכל הסביבה. נכון. כאילו, אז בשביל זה הסטרים הזה, זה מאוד חשוב שאנחנו בזמן המלחמה, בשיא הסיוט, אנחנו עושים דיבור משותף שלנו, כמה שאנשים שיש לנו זיכרון משותף, וזה מצוין שאנחנו משתמשים בכלים כאלה או אחרים, אבל זה זיכרון משותף שלנו, שהוא יעזור לנו לנקות את זה פי 14, כמה שאנשים יש כאן, לא רק לבד. וזה נמחק וזה נורא חשוב גם, בסיוט הזה באמת לאחד את הכוחות, כי לדוגמה כל אחד מנקה משהו משלו, אבל שזה נותן עוצמה כשיש לנו ניקוי משותף. נכון, נכון, כי מה שאירינה אומרת זה מאוד חשוב, זה העניין הזה של אג'נדה, אוקיי? כי כשאנחנו באים לניקוי, אנחנו לא יודעים מה צריך להתנקות ומתי צריך להתנקות. אנחנו לא יודעים את ההשלכות של הניקוי שלנו, אוקיי? מה שאומר שזה אומר שכשאנחנו מבקשים ניקוי על נושא מסוים, ואנחנו יכולים לעשות את זה, אנחנו לא יכולים לדרוש את התוצאה של אותו ניקוי. אנחנו רק יכולים לבקש ניקוי של מה שקיים בתוכנו כעת. אבל לאן שזה ייקח אותנו, אין מה לבקש, כי אין לנו מושג. מה גם שכאשר כל פעם שאנחנו אומרים את כלי הניקוי, אנחנו מתאפסים, אנחנו חוזרים אל הריק, לנקודת האפס. וכשאנחנו עושים את זה עוד ועוד ועוד ועוד, האיפוס הזה הוא מאפשר למשהו חדש להיכנס פנימה. והמשהו החדש הזה מעולם לא היה כאן קודם. הוא השראה. השראה. לא היה מעולם. אז אנחנו לא יודעים מה אמור להגיע. אנחנו רק צריכים להיות סוג של פתוחים למה שמגיע. וכשזה מגיע, כן? אז, וכשאנחנו פועלים מתוך השראה, זה לוקח אותנו לשלב הבא, זה לוקח אותנו לתנועה הבאה החדשה שמעולם לא הייתה. ולכן התהליך הידוע היחיד בתוך הזהות העצמית דרך הופונופונו, התיקון היחיד הוא, החלק שלנו זה רק לבחור בניקוי. מעבר לזה אין לנו שום שליטה על כלום. לא על התוצאה, לא על הטיימינג של התוצאה, כן? ולא על ההשראה שתגיע כשהיא תגיע ובדרכה המיוחדת הייחודית. אז תודה לך אירינה, ממש תודה. אני אשאל אותך משהו, האם יש איזשהו כלי מיוחד שאנחנו למדנו הרבה פעמים בסמינרים, כלים מסוימים לכל מיני סוגים של בעיות, כן. האם למלחמות ולנגיד אגרסיה, למלחמות, אגרסיה, כן, בטח יש כלי מיוחד שלמדנו, כן. אולי אפשר נגיד אפילו בתפריט, להגיד איזה עמוד או משהו כזה, את לא יודעת? ואני יכולה להגיד לך, בטח. משהו ספציפי. יש משהו ספציפי שאני יכולה להגיד לך. הוא יכול להיות באמת... בעמוד 7. עמוד 7. בכלי ניקוי, עמוד 7, בסדר? עמוד 7, איפה הוא נמצא? למעלה, למטה? באמצע. מצוין. זה אחד מהם. יש עוד אבל. את צריכה פשוט, מה שתעשי, אני מציעה לך לקרוא את כל הספר הזה של כלי הניקוי, ואת פתאום תראי שהילדה הפנימית נדלקת היא יכולה לדלק על כל מיני דברים. אני עושה את זה, אני גרה באשדוד, לצורך העניין, ואני 16 שנים בהפגזות. אז יש ניסיון רב. אז לא ידעתי הופונופונו, זה היה משהו אחר. בשנים האחרונות, כשאני כבר מכירה את זה, זה 5 שנים, אני נכנסת לחדר ממ"ד תמיד עם הספר מהסמינר, מחזיקה אותו, כי זה גם תהליך מקוצר של ניקוי של תהליך 12 שלבים, פשוט להחזיק אותו,
וגם עוד כל מיני כלים, גם משם אני לוקחת, עוד פעם, לפי השראה אני שואלת מה כרגע, למה אני מתחברת, מה נכון ומה מרגיע אותי, ואם אני מרגיעה את עצמי, אז נרגעת הסביבה גם, זה ככה זה. אבל אם יש קליניקה במיוחד, אני באמת שמחתי. אני גם רציתי להגיד עוד משהו, בהתחלה דיברת על זה שאנחנו, כל פעם אנחנו משחזרים את הזוועות וסרטונים ואת כל זה, זה מלא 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 רגשות, אבל כל עוד אנחנו יותר ויותר בלי ניקוי עושים את זה, זה מעצים את זה, זה כאילו רק מגדיל את זה, איפה שכל המחשבות שלנו באנרגיה, זה מגדיל את זה עוד יותר. נכון, כן, לכן חשוב, אם אפשר... לכן חשוב לנקות את זה כמה שיותר מוקדם, וכמה שיותר גם. כן, גם אם אפשר לא להיכנס כל כך הרבה לתוך המקומות האלה, כדי שאנחנו לא... כי זה מפחיד את הילדה הפנימית שלנו, נורא. הדברים האלה מאירים נורא את הזיכרונות בילדה הפנימית, וכל העניין הזה לשמור על הילדה, כאילו לתמוך בה. אז אם אנחנו שוב ושוב צופים בסרטונים, כמו מכורים כי זה ממכר לראות את זה באיזשהו מקום, זה כמו איזה מין כזה, לבלוע את זה, אני לא יודעת איך זה לכם, אבל היה לי רגע שקלטתי את עצמי מסתכלת, וזה כאילו אומרת, מסמדר, כאילו, מה את מפחידה את זה? כאילו, התנצלתי אחר כך לילדה הפנימית, שהכנסתי אותה לתוך הספייס הזה, צריך מאוד לשמור עליה. נכון, אבל זה הגיע עד כל כך קרוב, עד הבית פשוט, הם כבר הסתובבו פה ברחובות אצלנו, שזה פשוט פחד שזה יכול לקרות משהו שקרה שם בעוטף, אז כאילו, סוג, את מבינה, אז בואי נעשה סיר תופח עכשיו, בסדר? תכניסי לסיר תופח את כל אשדוד, ומשפחתנו, קרובנו ואבות אבותינו אפשר להכניס, ומה עוד? אולי את כל עולה לי כאילו את כל אותם אנשי ההחלטות, אלה שעושים החלטות לעשות הפגזות, משני הכיוונים, גם מצד ישראל וגם מצד החמאס, וכל אנשי ההחלטות, אלה שאומרים, תראו, כל אלה, משפחתיהם, קרוביהם ואבות אבותיהם, להכניס את כולם לסיר תופח עכשיו, להסכים רגע, להכניס את כל הדבר הזה. ואם יש לך עוד משהו שצריכה להכניס, תכניסי את הבית שלך אולי גם, את הבתים שלנו. כל הקקורדים שנוצרו ואת כל כן, כן, את כל הדבר הזה להכניס פנימה, ורגע לתת לזה לעשות את העבודה. שימו לב לנשימה שמשתנה. יש כאן משהו שקורה. סיר תופח, סיר תופח, סיר תופח. מאוד, הילדה הפנימית מגיבה ברמה הרגשית, וכשאנחנו ערים לתנודתיות הרגשית שיש לנו, זה בעצם הילדה הפנימית שמראה לנו מה קורה עכשיו. כאילו מובילה אותנו שם. זה שער שלנו אל הילדה הפנימית, עולם הרגש. כן, כי אחראית על כל תפקודי הגוף גם דרך אגב, אבל גם על העולם הרגשי. אז זה שערים שם שלנו, להסכים, להרגיש, תוך כדי זה שאנחנו עובדים עם כלי הניקוי. אוקיי, יש לכם שאלות עד עכשיו? לפני שאנחנו סוגרים את המפגש? כן. כן. יש לי גם שאלה. אמרת לא לראות כאילו כמה שפחות להיכנס וכאלה, ואני... ברור שזה עדיף לי לא להיכנס, אבל אני לפעמים מרגישה שאני נמנעת, כאילו, ואני מבינה לא יודעת, רק על הסוגיה הזאת, כאילו, איך אני מוצאת את הגבול בין להימנע ובין... אז אנחנו לא ננסה להבין את זה במיינד, כי המיינד הוא זיכרון אחד גדול. מה שאנחנו עושים, אנחנו עובדים עם כלי הניקוי. אם יש איזשהו בלבול, חוסר בהירות, אנחנו בעצם מבקשים ניקוי על הבלבול ועל החוסר בהירות. ואז את עושה תודה, תודה, את בעצם מפסיקה לחשוב את הבלבול ואת החוסר בהירות, ואת עוברת לכלי הניקוי. אוקיי? סוג של שטיפת מוח כזאת. את פשוט מפסיקה להתעסק במחשבות, אני נמנעת, אני לא בסדר, אני ככה, רגע, שמה אותם בצד, ובוחרת
מקווה שהאינטרנט שלי לא כל כך יציב, אני מקווה שאתם שמעתם, אבל את בוחרת בנייר מקופל של צבעי קשת. לא שמענו את הכמה משפטים האחרונים. אוקיי, אני עוטפת את עצמי בנייר מקופל של צבעי, את בוחרת בכלי הניקוי, את מבינה? את בוחרת בניקוי, לא בזיכרון, אם את יכולה. כי אמרנו, או שאת עובדת מתוך זיכרון, שזה הספק, בלבול, דילמות, הימנעות, לא יודעת, הסיפור שסיפרת על עצמך, או לבחור בכלי הניקוי, שזה בחירה בלהתאפס, בלקבל השראה. אוקיי? או. כל רגע נתון אתם יכולים לבחור. ויכול להיות שתקופה אתם תבחרו בזיכרון, זה וואלה, זה אני יכולה להבין. אבל פתאום אתם תתעוררו ותגידו, מה זה נבלעתי בתוך הזיכרון הזה? בוא, טק, אני חוזרת לכלי ניקוי. ואני עובדת עם כלי הניקוי שיש לי. ומתוך זה ההשראה תגיע לפעולה הנכונה. אתם יודעים, אני לפעמים נכנסת במכוון. לא עושה את זה הרבה עכשיו, אבל אני נכנסת במכוון כדי לראות מה זה מאיר בי. ולנקות תוך כדי זה שאני קוראת. אני קוראת ואני תוך כדי זה עובדת עם כלי הניקוי. אני עושה את זה גם. אבל לא יותר מדי, כדי לא להעמיס עלינו. בכל זאת, אני דואגת לילדה הפנימית שלי. משתדלת. טוב, אנחנו נעבור לתפילת סגירה שנמצאת גם כן בתפריט. רגע. אתם רואים את השלום של האני? כן? השלום של האני. אז זה סגירה. אחרי זה אנחנו נסיים את השיחה מיד. אני ממליצה לכם לפנות את המקום שאתם יושבים לאיזה כמה דקות ואז לחזור אחר כך. בואו נעשה, זה סוגר לנו את כל החבלים שנוצרו בינינו, חבלי האקה, ומנקה את המרחב שנוצר. אז נתחיל. השלום, בכל רם. אני מזמינה את הילדה הפנימית שלי ללמוד את כלי הניקוי, השלום של האני, בסגירה של מהלכים. השלום של האני. יהא השלום עמכם, כל השלום שלי, השלום שהינו אני, השלום שהינו הנני, השלום לתמיד, לעתה, לעד ולעולם. את השלום שלי אני מעניקה לכם, את השלום שלי אני מותירה עמכם. לא שלום העולם, אלא רק השלום שלי, השלום של האני.